על הסט, די-ג'יי לירון בן שושן הולך לפתוח לכם את הצורה. שלום, כאן יקיר כהן, וגם אני מאזין ללירון בן שושן שנותן לנו בראש ואנחנו לא מרגישים אפילו. אולי אנחנו נאנסים. כמו בפינאלי, הופה, נוט, זה פנומנלי. בא לי משהו, בא לי, אינדיבידואל, היפ-הפ, סגנון אוריינטלי. בא לי לקרוא את היופי, בא לי לא משנה לי המחיר, וואלה קוואין וואי, מי פה לא מכיר את הווליום מגביר, מפוצץ את השיר לי בעבוד, בנו בא לי בגדול. בא לי להמשיך לטפס, לא לטפור, זה רק ארבע אותיות, אין לבוא את הכל. בא לי, בא לי, בסוג מינאלי, כי אני יכול. אז מה? את בא לי טוב, hello.
뜨는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Gangnam Style. כאן יקיר כהן וגם אני מאזין ללירון בן שושן שנותן לנו בראש ואנחנו לא מרגישים אפילו אולי אנחנו ננסים קחו אותי לאשפוז